הקברניט חברת התעופה הירדנית רויאל ג'ורדניאן הודיעה לנוסעים בטיסה מאמן לניו יורק כי הם יחלפו מעל ירושלים בירת פלסטין ומעל החופים הפלסטינים שלאורך הים התיכון. סלימן, מה היה שם בדיוק? טוב, תשמעי, הוא רויאן היום ראיינו אותו בערוץ טלוויזיה פלסטיני, ממש מניו יורק, התקשרו אליו, והוא אמר, למה אמר את הדברים האלה? כי זה ממש הביא תגובות עצומות גם בעולם הערבי, בעד כמובן ההצעה. כן, בוא רק נראה מה היה שם. أما مسارنا لهذا اليوم إن شاء الله مبدئيا سوف نبدأ من مطار الملك فهد الدولي متجهين إلى الأراضي الفلسطينية إن شاء الله فوق فلسطين ثم إلى الشمال من القدس الشريف عاصمة الدولة الفلسطينية כן, סלימן. הוא אומר, זאת דעתו, הוא מאמין בזה, הוא לא ידע שהקליטו אותו, מישהו הקליט אותו כנראה מתוך הנושאים, אבל אמר, אני זהיתי כמה נושאים ישראלים, יהודים אמר, ואמריקאים, ולכן רצה להעביר את המסר, כך הוא מאמין שירושלים היא בירתה הנצחית של פלסטין ולא של ישראל. כן, הדברים ברורים. סלימן השאפי, דוקטור ראובן ברקו, תודה רבה לכם שהגעתם אלינו.